בידוד לא הורג, בדידות, בדידות הורגת. אני מטפלת יום ולילה באזרחים הוותיקים החולים. אבל יש את אלה הבריאים, את אמא ואבא, את סבא ואת סבתא, ובהם כל אחד מאיתנו צריך לטפל. זה נכון, הקורונה מאיימת על כולנו. אבל יש גם אנשים שמתים מבדידות. צרו קשר, תלפנו, דברו דרך המרפסת, שילחו להם הודעות ומסרים בטלפון הנייד. תראו להם שהם לא לבד. תשמחו, תחגגו, תרימו כוסית. אבל אל תשכחו את השכן בדירה ליד. כל יום דברו עם בן אדם מבוגר אחד. החובה שלנו היום זה גם לסמוך בתוך התא המשפחתי, אבל גם לשמור על קשר עם ההורים והסבים. זה חשוב במיוחד בימים האלה. אל תיתנו להם להרגיש לבד. תתעניינו באמת. תשאלו מה נשמע ותחכו לתשובה. זה כיבוד הורים. עוברים את זה ביחד. חג אחריות שמח.